פינת האבל. יש פה פינת שומר הרכבת. הכל בעניין שני, פינת המנוח, כן. זה הכל גם אותה תמונה. לא, לא תמיד, זה משתנה. נכון. יש תמונה שהוא מנגן בסקסופון, יש תמונה שהוא מצלם, כן. הוא היה מאוד נחשב. וזה אהבות. הוא היה מלך אהוב. יש לנו כאן קצירה. יש לי מדרישה. יכול לך להיות פשוט.